חיילים, מפקדים, מטה היחידה, מוריי וחבריי שנמצאים כאן, משפחתי היקרה. אחת התחנות הראשונות בקליטתו של כל חייל ומפקד ביחידה היא סיור בחווה ובסביבתה הקרובה. עם קבלת הפיקוד על היחידה, ואחרי תקופת חפיפה יסודית ומקצועית, אני מבקש לקחת אתכם לסיור קצר בחווה באופן בו אני מבין אותה היום. תחנה ראשונה, הכיתה בקומה השנייה שם. בקומה השנייה במבנה הזה הייתה פעם כיתה. בעיצומו של חודש נובמבר הגענו לכיתה זו עייפים ורטובים, אני כבר לא זוכר אם מזיעה או מגשם, אחרי העלייה הגדולה והארורה של אילניה. 19 שנים חלפו מאז, ואת רוב מה ששמעתי וראיתי בכיתה הזאת, אני זוכר עד היום. סיבה הייתה אמורה להיות עוד שבוע במסלול האיסורים הנדוש והמעיק של ההכשרה הצבאית שרק חיכינו שתיגמר. התוצאה הייתה שונה במקצת. 5 הימים שעברתי כאן טלטלו את עולמי והשפיעו כמעט על כל דבר שקרה מאז בחיי. בסוף אותה סדרה סימנתי לעצמי יעד ברור, להגיע לכאן. כעבור 7 שנים סימנתי לי יעד נוסף, לחזור לכאן. במעין תעתוע גורל מוזר, מסתבר שבכיתה הזאת נמצאת היום לשכת מפקד היחידה. תחנה שנייה, העליות. כל הבסיס הזה רצוף עליות, לא משנה לאן, אתה כל הזמן עולה. ובאופן תמוה ובלתי מוסבר מבחינה פיזיקלית, יש כאן הרבה יותר עליות מירידות. ולהזכיר לך שגם כשסיימת אחת מהן יש אחרת שממתינה. שזה לא מסתיים אף פעם, שכל נשימה שתיקח במקום הזה תזכיר לך ששום דבר אינו מובן מאליו. אולי כדי שאנחנו והם נזכור שקו האופק הוא תמיד זמני, ושרוחב האפשרויות העומד לפנינו תלוי אך ורק בנו. תחנה שלישית, מטוס, רכב, לומדות, בית ספר, המעצר, החווה. למעלה מ100 שנה לאחר שחדלה להיות חווה, היא עדיין נקראת חוות השומר. קורס לומדות עזב מזמן, בית הספר הפך למרכז הדרכה, המטוס נלקח מכאן מתישהו, יוסי, אנחנו לא נסלח על זה. ומנועי הרכב ששכנו באולם הוחלפו בכיסאות, ובכל זאת השמות נשארו, וטוב שכך. הם מהווים עבורי, ורצוי שיהוו עבור כולנו שיעור בענווה. הם תזכורת חשובה לכך שאפשר לצמוח ולהתפתח מבלי לאבד קשר עם העבר. הם עדות חיה ליכולתה של החווה לקיים באדיקות זו לצד זו את שתי דיברותיו של אביו של עמיחי. תשתנה, אל תשתנה. אגב התפתחות וקשר עם העבר, יש כאן כרגע 4 מפקדים של החווה בדימוס. אני שמח כל כך שהייתה לי האפשרות ועוד תהיה לי האפשרות להתייעץ עמם, לחשוב, להתלבט, הן לאורך דרכי הפיקודית עד כה והן לקראת הכניסה לחווה. חוכמתם, חוכמתכם, משוקעת עמוק באבני המקום הזה. אני חש את עצמי ניצב על כתפי ענקים היום, ושמח על הזכות להיות, במובן הטוב של הביטוי, עוד אבן בחומה, עוד חוליה בשרשרת. מרגש לראות כאן גם את אציון ואת ליאור. ליאור, אני רוצה שתדע שהרבה שנים אני הולך בהרבה מובנים לאור הדרך שהתווית כמ"פ, ומאוד מרגש אותי לראות אותך כאן. תחנה רביעית, משרדי הפלוגות. משרדי הפלוגות נמצאים באוויר. זאת אמת די מפתיעה, אבל זאת האמת. מתחת לשלושת המשרדים יש אוויר, ומתחת לאוויר יש מים. בשביל להגיע לקרקע מוצקה צריך לרדת עוד 7-8 מטרים לפחות. דורות של מ"פים ומ"פיות ישבו וימשיכו לשבת מעל בור מים. תזכורת לחוכמתם וסבלנותם של המים, לעובדה שהם תמיד ימצאו דרך, יפרצו קדימה, שקצב במקום הזה חשוב יותר ממהירות, שלא העוצמה חשובה אלא ההתמדה. תהליכים לוקחים זמן, מחלחלים, מצטברים. מי שיחפש במקום הזה קיצורי דרך יקצור הבל. ועוד מילה על משרדי הפלוגות. במשרד הימני מביניהם, שמשמש היום את מחלקת שחר לעת מצוא, הייתה פעם פלוגה שהייתה לי יקרה מאוד. קראו לה להב. כשסגרו אותה, למישהו היה מספיק שכל או תקווה להשאיר את השלט. פלוגה פחות או יותר אינה דבר סמלי. יש לכך משמעות מעשית. 400 חיילים פחות בשנה. וטוב שהשלט נשאר. אם תשוב הפלוגה הזו מתישהו, מה טוב. ואם לא, נזכור כולנו שבכל שנה ישנם 400 בני נוער שנשארים בחוץ, או גרוע מכך, עולים על רכבת שמגייסת אותם לשום מקום. קיומו של המקום הזה אולי הכרחי ומובטח, אך הוא לא מספיק. המבחן הוא במיצוי, יש לכולנו, והחל מהרגע הזה לי קודם כל, אחריות להביא לכאן את כל מי שיכול להתערם מהמקום הזה, ולמצות את התהליך הטוב ביותר עם מי שבא בשעריו. לטובת המיצוי הזה ולטובת תכלית קיומו של המקום הזה, החיילים, אני מתחייב ללמידה, פתיחות ועבודת צוות עם כל שותפינו בחיל, באק"א ובמסגרות שונות באזרחות. תחנה חמישית, החומה. אך סמלי שסמלו של המקום הזה, האייקון שמזוהה איתו ביותר הוא חומה.
תזכורת לכך שהחווה מעולם לא הייתה רק מיזם חברתי פילנטרופי או חקלאי, אלא תמיד, אולי קודם כל, גם מיזם ביטחוני. שורשי ההגנה העברית נטועים עמוק במקום הזה עד לבלי הפרד. החומה הזו נמצאת כאן כדי להזכיר שהחווה אינה מותרות, מה שקוראים בעברית nice to have. החווה נהייתה אופנתית מאוד בשנים האחרונות, אם אפשר לומר כך, ויש בכך גם ברכה גדולה. אך אסור שתהפוך להיות עלי תאנה או תכשיט עבור צה"ל או החברה הישראלית להתהדר בו ולמרק בו את מצפוננו. המקום הזה הוא קו חזית ביטחוני, לא רק חברתי. הוא מגדיר את חוסנה של החברה הזאת, הוא מגדיר את עוצמתו הצבאית של צה"ל, לא פחות מכמות הברקים, הסופות, התנינים, הנמרים והמרכבות. זו לא מטאפורה, זו אמת פשוטה. כל טירון ששירותו הצבאי נגדע במקום הזה, ויהיו כנראה רבים כאלה גם במשמרת שלי, מרחיב את הסדק, מעמיק את השסע, מחליש אותנו. כל חברה אנושית, כל מועדון מוגדר לא על ידי השאלה מה עושים בו, אלא בעיקר על ידי השאלה מי נשאר בחוץ. המקום הזה אינו טובה שאנחנו עושים למישהו. את עצמנו אנחנו מצילים. את צלמנו כחברה, כמדינה, כצבא. סגל המפקדה, סגלי הפיקוד, לא לחינם נקרא הבסיס הזה חוות השומר. זהו תורנו לעמוד על החומה, זו המשמרת שלנו, לבצע אותה בדבקות, במקצועיות ובאמונה. תחנה שישית, הבוסתן. אסף, באחת מפגישות החפיפה בינינו, התעכבת ליד הבוסתן והתחלת לתת בו סימנים. התאנה הזו מתוקה יותר, עץ צטוט נהדר, אבל השני עדיף עליו, זה ששם במעליה, ליד הכך וכך, הרימונים יצאו טובים השנה, תראה את זה, והזיתים, תראה איזה שמן, מוצא בכל עץ את הייחוד שלו, מכיר אותו. מביט פה במבט של גאווה וסיפוק, כאילו אתה הסמכת אותו להיות עץ. וראיתי את המבט הזה מאז, את היכולת שלך להתבונן כך בדברים, באנשים, פעמים כל כך רבות, מאז אותה פעם, כשדיברת עם טירונים, כשראיינת מפקדת, בפורומים המ"פיות, כשהצגת בפני את אורי. חיילי וסגלי החווה זכו בשנים האחרונות למפקד אמיץ, שפיו וליבו שווים, ושחוכמתו היא קודם כל חוכמת מעשה. ואני חש שזכיתי פעמיים. פעם אחת כי זכיתי לקבל את החווה מידיך בחפיפה משתפת, שקופה, כנה, ופעם שנייה כי אני מקבל ממך בירושה נבחרת מצוינת של אנשים, של מטה, של מ"פיות, להוביל איתם את היחידה הזו. למדתי ממך רבות בתקופה הזו, ואני מודה לך על כך. בין כל הדברים חקוק בזיכרוני משהו שאמרת לסגן הרמטכ"ל, בזמן ביקור נשיא המדינה. אין כאן קסם, אמרת לו. ואני מסכים איתך. הביטוי קסם הוא באמת כפירה בעיקר, אין כאן שום קסם. רק אמונה ועבודה קשה. הרבה עבודה קשה. של מפקדות, של חופלים, של מש"קיותה, של נהגים, של כל אחד ואחד מהאנשים שניצבים היום על מגרש המסדרים הזה. תודה, אסף. אני מקווה שאתה ומשפחתך תמשיכו לראות עצמכם בני בית במקום הזה בכל עת. תחנה שביעית ואחרונה. זה מצחיק שלא תיאמנו, אבל המעיין. הוא נראה צנוע במבט ראשון, כמעט סמוי, אך מי שמצוי ברזיו יודע כי רוב מה שחי ומתקיים סביבו כרוך בעוצמתו המחיה של המעיין הזה. אפילו בורות המים של הפלוגות קשורים בעקיפין לנביאתו. אז שזף הענק שלידו חב לו את חייו, וכך גם הרימונים, התאנים ושאר עצי הבוסתן שסביבו. שואלים ומחרסמים שונים מגיעים בלילה לשתות ממימיו, והמהלך בדרך ימצא בו מעט נחת וצל ומקום להסגיר בו נשימה ולהתחיל מחדש. ממנו הכל בא ואליו הכל שב. אדווה, נועם, עופר, אתם מעיין חיי, נביאה של חוכמה ואושר, ואת כל כוחותיי אני שואב מהפינה הקטנה והשקטה שלנו, שאנחנו קוראים לבית. אני מבקש להודות לאמי היקרה, אני חב את שורשיי ואת מי שאני לבית פה צמחתי וממנו הגעתי לכאן לראשונה לפני מספר שנים. על השלט כאן חקוקה סיסמת החווה, כחר, רז, אני מבקש להודות לכם מעומק ליבי על האמון ועל ההזדמנות שתמונה בתפקיד הזה. אני אסיר תודה על הזכות להתמנות למפקד החווה ומתחייב למלא היטב את החובה התמונה בתפקיד זה. שוב תודה לכל מי שטרח והגיע עד הלום מקרוב ומרחוק. עבודה רבה לפנינו, נעשה ונצליח.